לאחרונה אני אומר את זה כבר בהרבה הופעות, בזמן האחרון החוצפה של האנשים עם האייפונים הולכת וגוברת, ואני באמת שאני גם בבוקר אני אדם מאוד מאוד לא נחמד ולא נעים, ואנשים מגיעים אליי עם ברכות, עם שאני אברך לבר מצווה, לבת מצווה, לבריתות, וזה קורה על הבוקר, אני לא קמתי ואני אדם נורא עצבני על הבוקר ואני לא מדבר עם אף אחד, אני אנטיפט לגמרי. יש לי קפה שאני רגיל לקום עם האספרסו והעיתון, ולאחרונה מגיעים המון אנשים עם הרקורד כבר, עם האור האדום כבר על און, ומקשים ברכות ארוכות על הבוקר, או שנקשיב איך הבת שלהם שרה נורא נורא יפה, ומראים לי וידאויים שאני לא רוצה לראות על הבוקר, ובעיקר אחד שכבר אני כבר מוטרד כבר איזה חודשיים, אדם שיש לו חברה, והם רבו והם נפרדו ועכשיו הם רוצים לחזור ואני לא יודע איך להחזיר אותה, והוא אומר באמת שהיא הגורל שלו והיא הייעוד שלו, ואם הייתי מכיר אותה הייתי גם מתאהב בה, והוא מראה לי תמונות של אבא שלו מטיולים שלהם באמסטרדם, והכל על הבוקר, ובאמת לא בא לי על זה, והוא רוצה שאני אשאיר את השיר מלאך באייפון בלי מוזיקה על הבוקר בקפה בשבילה, והוא אומר, תראה אביב את התמונות שלו, תראה איזה מלאך היא. ואני רואה, ואיך שהיא נראית, יותר מלאך המוות, משהו מלאך. ואני לא רוצה לשיר לה שירים שלי על הבוקר בקפה. פשוט לא מעוניין ולא אכפת לי אם יחזרו או לא יחזרו. לא אכפת לי. זהו, אבל לכם אני אשאיר את השיר הבא, הוא מוקדש לכם, אוקיי? והפחד השואל בי, האם את שלי? אל תעזבי לי, את המלאך שלי. לפעמים אני לא מבין time.